צהריים טובים סטארים שלי, מה שלומכם? אני ג'וזף סטאר, נעים מאוד. ברוכים הבאים לעוד סרטון. אם עובר לכם יום לא מוצלח במיוחד ואתם לא מרגישים במיטבכם, זה כנראה כי אתם עדיין לא חלק מהמשפחה שלנו. אז קדימה, תירשמו לערוץ ותפעילו את הפעמון בעוד 3, 2, 1, בום! תודו שאתם מרגישים הרבה יותר טוב עכשיו, נכון? יס! מה קורה, מאמי? למה את במיטה? לא עובר על היום משהו. אתה יודע, זה מצחיק. אני בדיוק אמרתי לצופים שלי שאם הם לא מרגישים כל כך טוב, כנראה שהם לא רשומים לערוץ שלי. יש מצב שאת לא רשומה לערוץ? מה נראה לך? תפתחי את הערוץ, ואני רוצה לראות שאת רשומה. איך קוראים לך, אמרת? ג'וזף סטאר? יואו! איך לעזאזל את לא רשומה לערוץ שלי? תירשמי, מהר. בבקשה, כבר אני מרגישה יותר טוב. זוז, זוז מפה. אז אחרי שאני ומורן פתחנו את כל המתנות שהבאתם לנו במפגשים, גיליתי כמה אתם אוהבים המתקים, וזה העלה לי רעיון להכין דובי גומי ענק. אז כל משפחת סטאר שעוקבת אחריי באינסטגרם קיבלה רמז כשהעליתי בסטורי שלי ששאלתי איפה משיגים תבנית לדובי גומי ענק. אז תודה רבה לכל מי שענה, לכל מי שעזר לי. בזכותכם הסרטון הזה יוצא לפועל. כל מה שאתם צריכים זה זה: תבנית דובי, פלקסי ג'ל, צמחי, ויטמין צ'יק וצבע מאכל אקסטרה אדום. מה שאני צריך זה את הפלקסי ג'ל הזה. זה שם של תרופה נגד פטריות. זה תרופה של מה העולם. אז מה שאני צריך זה 80 גרם אבקה של פלקסי ג'ל. אפשר להתחיל להכין פה? מבוזבז, אתה פשוט מבוזבז. אז אני לוקח את ה-80 גרם האלה, ולזה אני מוסיף מים חמים, כדי לחסוך לנו את הזמן של הבישול. הגושים האלה זה הפלקסי ג'ל, ולאט לאט זה נהיה גושי. גומי! אז מה עושים עם הגושים האלה, ג'וזף? אין לי מושג איך להיפטר מהגושים בלי להשתמש בבלנדר ידני. זה החיים שלו בלנדר ידני, הוא להכל משתמש בבלנדר ידני. חינה, פרק, הבלנדר הידני. טוב מאמי, השיקוי שלי מוכן. עכשיו בואי תקבלי את הדובי הכי מטורף במדינת ישראל. הלו, מוכנה להפסיק להשתלט לי אדום, ענק. זה הוולוג שלי. כוס של ויטמין צ'יק לליטר. זה לא אדום. יש לנו צבע מאכל אדום אקסטרה אדום. אבל למה בכזה קלוז-אפ? חיים שלי, אני רוצה שהם יראו את היופי שלך, לא שיראו אותו ככה מרחוק. מאמי, מקרוב הכל נראה גדול, האף נראה גדול. אין לך זקן, אין לך גבות אבות, אין לך אף גדול. זה לי יש, בגלל זה אני לא עושה קלוזאפים לי, אבל אני עושה קלוזאפים לך. יצאת מזה באלגנטיות. שתי טיפות, אחת, שתיים. אופה! אנחנו לא הוספנו סוכר פה בבית, אבל מי שאוהב מתוק באמת, שיוסיף סוכר. יש לי הרגשה שיצא לי סליים. אם זה נראה כמו סליים, וזה מרגיש כמו סליים, האם זה סליים? וואו! זה חם מאוד, אסור לגעת בזה עם האצבעות, זה מסוכן לעשות את זה עם ההורים או בהשגחת ההורים. כן. טיפ לכם שם הבית, אם אתם כן רוצים לעשות את זה, אתם יכולים לשים בפנים נחשים, גומיות, אפשר לעשות שכבות של צבעים, אפשר לעשות מלא דברים מגניבים, אתם מוזמנים לעשות את זה, לשלוח לי תמונות שלכם שעשיתם את זה באינסטגרם ולתייג אותי, ואני אשמח לראות בדיוק איך יצא לכם. ועכשיו אני מחכה טיפה שזה יתקשה, לא צריך הרבה זמן. לא צריך הרבה זמן, רק טיפה זמן, תכניס את זה למקרר לכמה שעות. טיפה זמן, זה 10 דקות, 5 דקות, לא כמה שעות. שימו את זה בלילה, תקומו בבוקר ובום, זה יהיה לכם מוכן. אז אני מכניס את זה למקרר, מחכה כמה שעות ונוציא את זה ויהיה לנו דובי. חיביס. אמ נם נם. כל יום ג'וני אני אומר לכם יוחד. זה יש לך זקן אדום, תסתכל. הנה. וואלה. מה עשינו פה? האמת, יואו, גדול. תראי מה זה. בבקשה. איזה דובי חמוד. לא להרוס לי אותו. אני אומרת. הלו, בעדינות, מה את תופסת אותו ככה באוזניים? הלו, בעדינות, שלא יכאב לו. אה,
there. In my gummy worm. יואי, בבת בשיר הזה, I'm a Barbie girl. אני גמי בר. כן, אני גמי בר. סטופ! הגיע הזמן לתת ביס בדובון הזה. רוצה ביס? רוצה ביס? בגומי דובי. אני חייב לקחת את הסכין הזאת ולחתוך את הדובי גומי הזה בכמה שיותר מעלות. אתה ראית אותי, הורסת איפור. נכון. עם סכין לוהטת. בסרטון שלי הורס או יארס. ואמרת, אני חייב להעתיק ממנה ולעשות גם כן. אז כל מי שרוצה לעשות את זה, שלא יעשה את זה בבית. רק אם יש לו השגחת מבוגר אחראי. תראי מה קורה לסכין. יואו, תראי, זה אפילו המיס את הסכין. אתם שומעים את הרעש הזה? יואו, מורן. שימי לב מה הבאתי פה. קנית לי, לביור, להורס או יארס הבא שלי. אני רואה לא, את זה. לא, אני לא אתן לכם. תודה חיים שלי, מה עוד יכולתי לבקש בעולם הזה? יואו. מה, אתה עושה לי קרם בורלה? הוא חסין אש. זה דובי חסין אש. משהו הדבר הזה, איך אני שמח שקניתי את זה. קנתי לך עוד מתנה אחרונה, הקרם דה לקרם. את יודעת מה זה? פיצה! המכונה שבדקתי, הפיצה שלי לא נראתה ככה. זה פיצת גומי, מורה! זה פיצת גומי מיוחדת. איזה תוספות את אוהבת על הפיצה שלך? פטריות. זה הדבר היחידי שלא אוהבת. זה מה שאני הכי אוהבת. תגידי משהו אחר. זיתים. איזה זיתים את אוהבת? שחורים. ירוקים שחורים? אין בעיה. ירוקים שחורים? אמרתי שחורים. מה זה ירוקים שחורים? אני אמרתי ירוקים שחורים. כן. התכוונתי זיתים שחורים. זיתים מסוכרים? איך ידעת שאני אוהבת זיתים מסוכרים על הפיצה שלי? פלפלים כלואים אדומים. אני רוצה בצל. בצל שמנמן במיוחד. את רוצה תירס? אין שום בעיה. איזה פיצה. בכל יום הולדת ידרשו פיצה כזאת. אני רוצה קצת אנשובי. ממתי אתה אוכל אנשובי? אוכל אנשובי. איך אני קורא שאין שובי. את רוצה משולש? כן. בבקשה מורן. נראה פיצה מהמאדים הפיצה הזאת. אפשר לאכול את הפיצה? מתוקה במיוחד. בואי נמצאים. חבחה, נשבח, אתה נקר. Do I have to? איך הפלפלים הכלואים? חבל על הזמן. טוב, למי שאוהב גומי, זה חגיגה. זה כאילו מגרה את כל החושים הדבר הזה. טוב חברים, עד כאן הוולוג הזה. אם אהבתם אותו, תנו לי בלייק. אל תשכחו להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון. עד הפעם הבאה, ביי!